נולדתי ביום שישי, י"ט באייר, בשעה 5:45 בבוקר, במשקל 2 קילו ו-900 גרם, בבית החולים הדסה עין כרם בירושלים. היה כזה מרגש שאפילו האדמה רעדה באותו הלילה. נולדתי לאבא אורן ואמא מוריה, והצטרפתי לחבורה לא קטנה מעליי, 3 אחיות גדולות שבטוחות שהן מחליטות עליי הכל, ולחבורת בנים שביחד השלמנו רביעייה של בנים הכי מגניבים. לא הספקתי לגדול וכבר הצטרפה אליי טלה קטנה, שיחד גדלנו צמודים כל כך שלפעמים חשבו שאנחנו תאומים. תכלס, עד היום אנחנו חברים ממש טובים. אפרוח קטן עם פלומת שיער בהירה, מיד עם לידתי פתחתי עיניים סקרניות לעולם, ובאמת לא חיכיתי לשום דבר, הכל עשיתי בזריזות. זחלתי כבר בגיל 3.5 חודשים. מאז לא הפסקתי להתקדם ולהגיע לכל מקום שרק רציתי. גדלתי לילד יפה ומתוק עם בקבוקי זהב על הראש. גדלתי וגדלתי וגדלתי ועוד קצת גדלתי. עליתי כיתה ועוד כיתה ועוד אחת. בתכלס, לכל הקטע הלימודי קצת פחות התחברתי. אבל מגיל מאוד צעיר התחברתי למוסיקה. אני שומע שירים בכל הזדמנות, במקלחת, בנסיעות, בניקיונות, ואפילו תוך כדי שאני ישן. יש לי אחלה קצב, ועד לא מזמן הייתם יכולים לתפוס אותי רוקד בכל מיני מצבים. בזמן האחרון אני קצת מתבייש. בכלל, אני יותר בקטע יצירתי, אוהב לצייר וליצור בכל מיני חומרים. כל פעם אני מתחבר לתחום קצת אחר. עכשיו אני בקטע של כלים מבטון. מוזמנים להציץ בגלריה ולקנות בסוף הערב. אולי בגלל שנולדתי במוצאי ל"ג בעומר, אני מאוד אוהב אש. משהו בניצוץ ובלהבות מדליק אותי. כל יום הולדת אני חוגג במדורה, ובכל הזדמנות אני אשמח להדליק את האווירה. בטיולים, ארוחת צהריים, טונה מושלת עליי, וגם על הפקל קפה אני אחראי. יש לי מעבדה קטנה לייצור זיקוקים, ואני עושה שם כל מיני דברים שאמא חושבת שהם קצת מסוכנים. אין לי הרבה ברירה. נולדתי למשפחה שמטיילת לא מעט, אבל תכלס, אני דווקא די אוהב את הקטע לישון בחוץ, תחת כיפת שמיים, זרועי כוכבים, להתעורר לציוץ הציפורים, וללכת מסלול שאחריו מרגישים ממש מסופקים. ואם יש מעיין במסלול, בכלל אני בעננים. ים, אני קצת פחות בקטע, אבל כנרת, זאת אהבה מגיל 1.5 חודש. כל קיץ, ב1 ליולי כמובן. אבל תכלס, אני מוכן לקפוץ לשם בכל זמן. כדורגל, זאת אהבה. ואת בית"ר ירושלים אני אוהב בנשמה. לרוב במשחקים אני חלוץ, אבל זורם גם על תפקידים אחרים במגרש. העיקר לשחק כדורגל. בסך הכל, אני ילד ממש מוצלח. בן טוב להורים שלי. נכד נהדר, אח אוהב, וחבר שכל אחד היה רוצה מאחוריו. וגם די צנוע יש לומר. בתכלס, יש לעולם הזה מזל גדול שנולדתי. ומה אני מאחל לעצמי, לעתיד? להמשיך לגדול ולהתפתח, להיות עסוק ביצירה, ליהנות מעמל כפיי. להרגיש תמיד את טוב השם שעוטף אותי. ולא לשכוח להודות על כל הטוב הזה. טוביה תמיד עוזר בכיף, נותן כאן בשפע, כמו השם שלו, הלב שלו טוב. מכין ארוחת בוקר, מפנק את כולנו, מסדר סביבו הכל בלי לחשוב. הוא מוכשר חרוץ עציץ בטון בונה ויוצר, לא מנסה ולא אומר הוא נואש. פרדיחות מצחיקות היא עושה לי שמח, כן קורא ושנון הוא ממש. טוביה היקר, השם אוהב אותך וכולנו אוהבים אותו. מאחלים שנים רבות עם המון המון שמחה, ותמיד יהיה לך רק טוב ורק טוב. וכמו טוביה יצחק לו חוויה של אושר ושמחה, ואור במשפחה תמשיך להיות אחי, אוהב אותך אחי, כי אתה אח אחי, אחי, אח שלי. שומע מוזיקה בקום מבוקר עד לילה ורוקד בקצב מהמם. לא פלא שחולם להיות הוא די.ג'יי ידוע ולכן כך מתכונן. הוא
הוא עובד בכיף עם מוזיקה קופצת ברקע, כל היום אוהב לשמוע שירים. להיות על הקונטרולר, להרקיד את כולנו, את האווירה פשוט להרים. טוביה היקר, צרות שחור ביתר, כולם איתך באצטדיון. שהם על המגרש, אתה כל כך נרגש, עוד שנים רבות של ניצחון. מזל טוב, אין כמו טוביה, התחלנו חוויה, של אושר ושמחה, ואור במשפחה. תמשיך להיות אחי, אוהב אותך אחי. אתה גם הדוד אחי. טוב אהוב, תזכור שזה חשוב, לשמוח עם כולם ולהיות קשוב. תהיה לך ברכה גדולה ובריאות איתנה, חיים יופים מאושרים 120 שנה. תאיר בך האור, תאיר האמונה, תזכה להיות תאמין בטוב בשיר ומנגינה. תגדל וגם תפרח, תצליח ותשמח, המון מזל טוב טוב טוב, אתם עושים כל כך. יא יקר, השם אוהב אותך וכולנו אוהבים איתו. מאחלים שנים רבות עם המון המון שמחה, ותמיד יהיה לך רק טוב. מזל טוב, אין כמו טוביה, איתך זו חוויה של אושר ושמחה ואור במשפחה. מזל טוב בן יקר, אתה פשוט אוצר, אין עוד בעולם כזה דבר. השם הוא אבא טוב והוא תמיד מתפאר בי, רואה בי רק את הנקודות הטובות. רואה שאני רוצה להיות טוב רק לא יוצא לי, חסרות לי כולה כמה תפילות. והשם הוא גם ראה את הרצון שהיה לי, כשניסיתי לא אמרתי נואש. רואה בביזיון שלי, במר שהרגשתי, איך התחלתי שוב כל יום מחדש. והשם יתברך תמיד אוהב